שברוך השם זכינו, אז אנחנו נראה כמה פרטים בדיני ברכה האחרונה על הפירות. אנחנו יודעים שמהתורה אדם שאכל לחם ושבע מברך הרב ברכת המזון דאורייתא. זה מה שהפסוק אומר, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. זה אדם שזוכה אכל פת מברך בסוף ברכת המזון. יש דברים שחכמים תקנו להם ברכה מעין שלוש, זאת אומרת אותם הדברים שנשתבחה בהם ארץ ישראל, תקנו להם חכמים ברכה מעין שלוש. מה זה מעין שלוש? ברכת המזון דאורייתא המקורית היו בה שלוש ברכות, ואחר כך הוסיפו ברכה רביעית, אבל הברכה דאורייתא זה שלוש ברכות. אז חכמים תקנו לנו ברכה מעין שלוש, שהיא כוללת כמה פסקאות בתוכה שהם מעין השלוש ברכות דאורייתא. היא ברכה אחת, פותחת בברוך וחותמת בברוך, אבל היא ברכה אחת מעין השלוש ברכות של תורה. זה תקנו אותם למה? לדברים שהם מינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל. שאר כל הדברים חכמים תקנו להם ברכה בורא נפשות רבות. כל מה שזה לא כלול, זה לא לחם ולא משבעת המינים, ברכים אחריהם ברכת בורא נפשות רבות. עכשיו אדם בא, לקח אשכול ענבים ואכל, ואכל גם כן תפוח. הוא בא שואל, מה הוא יברך ברכה האחרונה? מצד אחד על הענבים הוא חייב ברכת מעין שלוש, על העץ ועל פרי העץ, ועל התפוח הוא חייב ברכת בורא נפשות רבות. מה יעשה? אכל ענבים ואכל תפוח, מה יברך עכשיו? מה אתם חושבים? מה הוא צריך לברך? על העץ ועל פרי העץ, ויכוון על התפוח, וזהו. בסדר, מצוין. זהו, כולם מסכימים איתו? אתם מסכימים איתו? בורא נפשות על העץ ועל הפירות. רגע, אתה אמרת מה דעתך, תן לו להגיד גם את דעתו. מה, אתה לא יכול לכפות את דעתך עליו. מה אתה אומר יעשה? שתי ברכות? תברך על העץ ופרי העץ, על הענבים, ובורא נפשות על התפוח. כן, על העץ. באמת שלוש על הענבים, שבעת המינים, ועל זה תפוח. זה לא נכנס באדום השדה. ועל התפוח בורא נפשות. רק על העץ. מה אתה אומר? רק על העץ, לפתור את זה. רק על העץ. אז יברך רק על העץ ועל פרי העץ? כן. אוקיי. עכשיו, אם הוא אכל קודם את התפוח, ואחר כך אכל את הענבים. אותו דבר. גם כן, אותו דבר. משהו דבר. לא משנה. לא חל שינוי. אבל חל עליו חיוב בורא נפשות. פותר. אם הוא אכל ענבים ואכל אבטיח. כל פעם שאני אומר אכל, אכל, הכוונה, אכל שיעור חזוניש. לא תגיד, אכל זה, אכל זה, תחיל עם השאלות. אכל שיעור חזוניש. יפה. אכל ענבים ואכל אבטיח. מה יברך? יברך בורא נפשות ומעין שלוש. קודם בורא נפשות ואחר כך יברך ברכת מעין שלוש. יפה. אכל ענבים ואכל ביצה. מה יברך? קודם כל יברך מעין שלוש, אחר כך יברך בשלוש. קודם יברך מעין שלוש על העץ ופרי העץ, ואחר כך יברך בורא נפשות. מצוין. עד עכשיו מצוין. עכשיו אנחנו יודעים שיש דברים שהם ספק העץ, ספק האדמה. נכון? בננות, ספק עץ, ספק האדמה. יפה. אותו דבר תות שדה. יש מחלוקת. אם הוא עץ או אדמה. כן. חצילים. יש מחלוקת אם זה עץ או אדמה. פלפל חריף, גם יש בו מחלוקת, יפה. חרשוף, אתה יודע מה זה חרשוף? ארטישוק. ספק עץ, ספק אדמה, יפה. עכשיו בן אדם בא, אכל ענבים ואכל בננה. מה הוא עושה? ספק ברכות להקל. גם ספק אכילה להקל. שלא יאכל. אנחנו היה לשלוש.
מה יברך? רק מעין שלוש. רק מעין שלוש על העץ ופרי העץ, וזהו? יפה. מה אתה אומר? לא חשבתי. לא חשבת על זה חזק ובר. כן, כי את התשובות הראשונות שלפת ככה אחד אחרי השני, חייבים להתקיל אותך במשהו, מה? תדע לך ככה? אם ברכה ראשונה בירכתי אדמה על הבננה, כן, לא כיוונתי בזה לכוון גם על הבננה, בגלל שיספק עץ ספק אדמה, אז אני צריך לברך, בוא נראה שאתה רבה גם על הבננה. אז מה יעשה עכשיו? בוא נראה שאת על הבננה, יברך בורא מפשוט על הבננה ואחר כך על עזרו עץ. למה? בגלל שהוא ברך על הבננה בורא פרי אדמה. מה אתה רוצה שהוא יעשה? בטח שהוא יברך בורא פרי אדמה. עכשיו יש לו דבר שהוא ספק עץ ספק אדמה, אז מרן כותב בסימן רש ג' שהיות ויש לו ספק, אם הוא יברך בורא פרי העץ הוא יסתבך. למה? כי לפי מי שאומר שזה עץ זה טוב, אבל לפי מי שאומר שזה אדמה זה לא ייפטר. אז מרן אמר בוא תברך בורא פרי אדמה, ממה נפשך תצא ידי חובה? למה? אם זה אדמה, ברכת טוב. אם זה עץ, גם ברכת טוב. כי האדמה פותר עץ. אז אם אלה, מרן אמר ברך האדמה, אבל זה הוציא אותך מהמחלוקת? זה מחק את המחלוקת של הראשונים על הבננה. עדיין יש מחלוקת. לא נמחקה המחלוקת, בגלל שהוא ברך האדמה, המחלוקת לא נמחקה מהעולם. אז מה ראיה מזה שהוא ברך האדמה? זה שהוא ברך האדמה, הוא הכריע את הדין? לא. מספק, הוא ברך האדמה, כי זו ההנהגה הנכונה יותר, שיברך על זה בורא פרי אדמה. טוב, אז בואו רבותיי, אנחנו נביא כמה דוגמאות ונראה מה צריכים לעשות הלכה למעשה. עכשיו, אדם שאכל עוגה, אכל עוגה, צריך לברך עליה, על המחיה ועל הכלכלה, כן? ואכל גם כן, אכל גם כן אבטיח. אכל עוגה ואכל אבטיח. מה הוא יעשה? יברך קודם בורא נפשות. מה קודם? מה קודם? נפשות רבות קודם. הוא אכל עוגה, לא ענבים. בורא נפשות. מה כבודו אומר? קודם על המחיה ואחר כך בורא נפשות. בסדר, ככה הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? מה? לא, בסדר, הוא זכותו להגיד משהו עם מה שהוא חושב. בסדר גמור, יופי. טוב, עכשיו רבותיי, אדם ששתה יין רביעית ושתה גם רביעית קולה, מה הוא צריך לברך? על הגבר. לא יברך בורא נפשות? לא. למה? תלוי מה הוא שתה לפני מה. שתה קודם את הקולה או אחר כך את היין? מה? אם שתה קודם את היין, אז יברך שתי ברכות. קולה לא מברכים בכלל. אבל אם הרב אומר לי, אם שתה קודם מים, סבבה. יברך פה ככה. סיבכת אותי עכשיו. אם שאתה קודם כל הקרה, אם שאתה קודם את היין, יברך שתי ברכות. שאתה קודם את היין ואחר כך את המים, יברך שתי ברכות. מה יברך קודם? על הגפן ופרי הגפן ואחר כך יברך בורא נפשות. טוב, ואם הוא שאתה קודם את המים ואחר כך את היין? יברך רק על הגפן. למה? יש לך הסבר או שזה גזרת הכתוב? שמעת את הרב או קראת מה כתוב? אתה זוכר שלמדנו את זה. מצוין. טוב, רבותיי, בינתיים אני לא אמרתי כלום, אני רק שואל שאלות ושומע תשובות. אני... מה יברך? זה אם שתה את המים לפני או אחרי? מתי שישתה? מתי שישתה, אתה אומר, לא משנה, לפני או אחרי, ברכה אחת, על הגפן ועל פרי הגפן, ובזה הוא יפתור את הכל. טוב, עכשיו בואו נראה מה אומר מרן, ונראה מה לא כתוב במרן. מרן כותב בסימן רש ח' סעיף י' ג', אומר מרן, אם אכל פירות משבעת המינים ואכל תפוחים,
אין צריך לברך על התפוחים בורא נפשות, שגם מהם בכלל ברכת על העץ, שגם מהם פרי העץ. אז אומר מרן, אם אכלת מפירות שבעת המינים, אכלת ענבים, אכלת תמרים, אכלת רימונים, תאנים, פירות שבעת המינים, ואכלת גם כן תפוח עץ, שזה פרי פשוט, לא מעין שלוש, לא משבעת המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל, אומר מרן, אז במקרה כזה יברך רק על העץ ועל פרי העץ, ולא יברך על התפוחים בורא נפשות. למה? שגם הם בכלל ברכת על העץ, שגם הם פרי העץ. מרן אומר, כשאתה אומר על הענבים, על העץ ועל פרי העץ ועל תנובת השדה, אז ברגע שאמרת על העץ ועל פרי העץ, כללת גם את התפוחים. לא תקנו על התפוחים אלא ברכת בורא נפשות, נכון? זה כשאתה אוכל את התפוחים לבד, לא תקנו להם אין שלוש, זה ברכה מעולה, תקנו להם ברכה פשוטה, ברכת בורא נפשות. אבל כאן, שכבר אכלת מהענבים, ואתה כבר מברך על העץ ועל פרי העץ, בכלל מתי מנה בברכה המעולה, שאתה אומר על העץ ועל פרי העץ, אתה פותר גם את הדבר הפשוט. ולכן, תברך רק ברכה אחת, אכלת מפירות שבעת המינים ואכלת דברים אחרים שברכתם בורא פרי העץ והברכה האחרונה שלהם בורא נפשות, תברך רק ברכה אחת על העץ ופרי העץ, והברכה המעולה תפתור את הדברים הפשוטים. זה מה שכותב מרן לגבי אדם שאכל פירות שבעת המינים ואכל גם תפוחים, אפרסקים, נקטרינות, שזיפים, כל מיני פירות אחרים, ברך רק על העץ ועל פרי העץ. אבל, אומר מרן, אבל אם אכל תפוחים ושתה יין, אז כאן אתה צריך לברך על הגפן ועל פרי הגפן בשביל היין, ובורא נפשות על התפוח. אז אומר מרן, במקרה כזה שאכל תפוחים ושתה יין, צריך לברך בורא נפשות על התפוחים. למה? איך אתה רוצה שעל הגפן והפרי הגפן יפתור לך את התפוח? הוא לא נכלל בלשון. בענבים או בתאנים שאכלת, אז אתה אומר על העץ ועל פרי העץ ועל תנובת השדה, אז גם התפוח הוא עץ, הוא נכלל. אבל מה שאין כן, כשאתה שותה יין, מה אתה אומר? על הגפן והפרי הגפן ועל תנובת השדה, לא נכלל בזה התפוח, צריך לברך על התפוח ברכת בורא נפשות בפני עצמו. וכל שכן אם אכל בשר או פרי האדמה ושתה יין, או אכל משבעת המינים, שצריך לברך על כל אחת ואחת. כל שכן אם אכלת בשר, עופות, דגים, דברים שהם לא, בכלל לא גדלים באדמה. הם לא גדלים בקרקע. אז אם אלה, כמה שהם לא גדלים בקרקע, הברכה חשוב להם בורא נפשות, הם לא ייפטרו בברכת מעין שלוש בכלל. אין צד שיפטרו בברכת מעין שלוש. אם אלה, תברך לכל אחד את ברכתו הראויה לו. מה אכלת מעין שלוש? תברך. עכשיו זה בורא נפשות, תברך ברכת בורא נפשות. מרן אבל אמר לנו, שאם אכל בשר או פרי האדמה ושתה יין, או אכל מפירות שבעת המינים, אז יברך שתי ברכות. ברכה אחת בורא נפשות, ברכה אחת מעין שלוש. מרן לא נכנס לסדר מה יקדים למה, אבל ככה אומר מרן שיברך שתי ברכות. אחר כך אומר מרן, והוא הדין, אם אכל בשר ודגים ואכל מחמשת המינים, אכל רוגות, ואכל בשר או דגים, אין ברכת על המחיה פותר את הבשר והדגים, כי אלה ברכתם בורא נפשות, זה ברכתו על המחיה ועל הכלכלה. צריך לברך שתי ברכות, ברכה אחת לזה, ברכה אחת לזה. עכשיו זאת אומרת, לפי מה שלמדנו עכשיו רבותיי, אדם שבא לאכול מפירות שבעת המינים, או שאוכל עוגות ואוכל גם דברים אחרים, הוא צריך להיות מחושב מה הוא אוכל וכמה הוא אוכל מכל דבר, ואחרי זה לעשות חשבון על מה הוא צריך לברך ברכה אחרונה, ומה נכלל בתוך הברכה של המעין שלוש הוא מברך, כדי שלא ייקשל
לא באיסור ברכה לבטלה, וגם לא באיסור של נהנה מעולם הזה בלא ברכה. אז לכן צריך לעשות חשבון מה אכלת, כמה אכלת מכל דבר, ולפי זה להחליט מהי ברכה האחרונה. הרבה פעמים עושים קידוש ביום שבת בבוקר אחרי התפילה, אנשים באים לשם, מתנפלים. כל מה שהיה על השולחן תוך שתי דקות, היה ואיננו. זהו, נגמר. אחרי זה אתה רואה כל אחד הולך לדרכו. אתה אומר לו, אה, מהי ברכה האחרונה? לא הגיע לגרון, כמה אכלתי, לא אכלתי שיעור. אתה אומר לו, אכלת שיעור? אני ראיתי בידיים שלך שלוש רוגלך, איך לא אכלת שיעור? הוא אומר, נו, כמה זה שלוש רוגלך? ספק ברכות להקל. נו, וביצה, אכלת ביצה שלמה. הוא אומר, ביצה? ביצה זה כזית? לא, ביצה זה שתי כזיתים. מה ביצה זה כזית? וקולה, שתית קולה? אומר, רק כוס אחת. כוס אחת זה 200 סיסי. אתה אכלת כמעט שעת ברכת, ספק ברכת המזון אתה צריך לברך. לא, ואכלו, אנשים הולכים. זה לא בסדר, רבותיי. אתה, אין בעיה, תאכל כמה שאתה רוצה, תשתה כמה שאתה רוצה, אבל תדע, יש ברכה אחרונה, צריך לברך. אפשר ללכת ככה בלי לברך ברכה אחרונה. ויש אנשים, וואו, מה זה ברכה ככה? חבל לך על הזמן. זורק ברכות, זורק ברכות, זורק ברכות, בלי סוף. ברך על המחיה ועל הגפן ועל העץ, אפרי העץ, בורא נפשות רבות. אתה אומר לו, היי, מה אתה אומר כל כך הרבה ברכות? אומר לו, מה הבעיה? שתיתי יין. כמה יין שתית? הוא אומר, טעמתי ממה שחילקו לכולם, אני טעמתי. טעמת, ואתה אומר על הגפן ובפרי הגפן. מה עכשיו? כן, זה עושה כל הדעות. זורק ברכות ככה, בלי לחשוב. זה לא תיסע את שם השם הולך על השב, אם אתה לא התחייבת, ואתה סתם מברך, זה ברכה לבטלה. אז לכן צריכים להיות מחושבים. אין בעיה שתאכל. לא אומרים לך לא לאכול, לא אומרים לך לא לשתות. אומרים לך, תהיה מחושבן. תראה כמה אתה אוכל, תראה כמה אתה שותה, בהתאם לזה, דבר אחר כך ברכה האחרונה, וגם תחשבן מה נפטר על ידי מה. עכשיו, יש קצת בעיה לגבי הברכה האחרונה. אם אכלת למשל ענבים, ואכלת אבטיח. זה שהענבים שאתה אומר על העץ ועל פרי העץ, לא יכול לפתור את האבטיח, זה פשוט. מה? מרן אמר, שאתה אכלת ענבים ואכלת תפוח, אתה אומר על העץ ועל פרי העץ, תפוח הוא גם מין עץ, הוא נפטר בברכת מן שלוש. אבל כשאתה אומר על העץ ועל פרי העץ, מה זה קשור לאבטיח? זה לא קשור לאבטיח, אבטיח זה פרי אדמה. אז במילא זה לא נפטר. צריך לברך. למה לא תנועת השדה? טוב, בסדר. למה אתה צריך להצביע ולמה אתה צריך לשאול? יש לי שאלה. כן, אבל למה? אתה תלמד, אני נותן לך שיעור שתלמד בלי להצביע. זה החוכמה. שיעור שצריכים להצביע ולשאול שאלות. אני שואל, למה אבטיח זה לא פרי השדה? התשובה היא סבלנות. התשובה היא סבלנות. סבלנות. זה התשובה, כן. אם היה לך סבלנות מההתחלה, לא היית מתעצבן, לא היית... רבי ניסים, זה שלידך כבר נבהל מהעצבים שלך. מזל שאתה לא מרוקאי, אני לא יודע מה היה קורה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הנה, עכשיו, כשאתה אומר על העץ ופרי העץ, זה לא מה שמרן אמר, שהתפוחים בכלל עצם וגם הם נפטרו. זה לא, זה אבטיח, זה בכלל פרי אדמה. אבל יש רבנו פרץ, הגאות רבנו פרץ, שהוא אומר שכשאתה אומר ועל תנובת השדה, אם אתה תכוון לפתור את האבטיח, אתה תפתור. כשתגיד על תנובת השדה, אתה תפתור את האבטיח. ככה גם אומר התשבץ. גם הוא אומר שאם אתה תגיד ועל תנובת השדה, ואתה תכוון לפתור את האבטיח, אתה תפתור. ככה הם אומרים. עכשיו, לפי המהלך הזה, אם נבוא ונשאל, איזה ברכה צריכים להקדים? האם צריכים להקדים את ברכת מעין שלוש, או להקדים את ברכת בורא נפשות? אומר הפרי מגדים, צריך להקדים את ברכת מעין שלוש. למה? ברכת מעין שלוש יש בה תרתי למעליותה. היא גם ברכה ארוכה, שהיא פותחת בברוך וחותמת בברוך. אז היא יותר חשובה מבורא נפשות, כי בורא נפשות
פותחת בברוך אבל לא חותמת בברוך. דבר שני, יש ראשונים שאומרים שברכת מעין שלוש היא דאורייתא, בורא נפשות לכול עלמא זה דרבנן. אז ממילא יותר טוב להקדים ברכת דאורייתא לברכת דרבנן. נכון שמרן לא פסק ככה, מרן פסק שברכת מעין שלוש זה דרבנן, אבל אחרי הכל יש פוסקים שאומרים שזה דאורייתא, אז ודאי שברכת דאורייתא קודמת לברכת דרבנן. לכן אומר פרי מגדים, בעלמא ברכת מעין שלוש קודמת לבורא נפשות. בא חיי אדם ואומר, רגע, פה אתה יכול להיכנס לבעיה. למה? כיוון שאתה אכלת גם את האבטיח, אתה עכשיו תברך ברכת מעין שלוש בהתחלה, מה יקרה? אתה תיכנס לבעיה עם תנובת השדה. כשאתה תגיד ועל תנובת השדה, אתה עלול לפתור את האבטיח. אבל כאן יש שאלה, רבותיי. על מה דיברו רבנו פרץ והתשבץ, שאתה תפתור בברכת ותנובת השדה, אתה תפתור את הירקות, תפתור את האבטיח. כשאתה מכוון, כשאתה אומר ואז תנובת השדה, אתה מכוון לפתור את זה. אז אמרו שתפתור, אבל אתה מכוון לפתור את זה? תשאל סתם אנשים שלא למדו לא כלום, תגיד לו, שמע, אתה עכשיו מברך בין שלוש על הענבים, אתה פותר את האבטיח? לא, מה פתאום? הבטיח זה עובר בורא נפשות. אמרת אבל תנובת השדה. אמרנו, מה, זה חלק מהברכה, לא הבנתי. נכון שאמרתי, מה זה קשור? זה לא קשור בכלל. אז לכן, אם אתה מכוון, אני מבין, אם אתה לא מכוון, למה תפתור? בא חיי אדם ואומר, רגע, מה שהם אמרו שצריך לכוון כדי שתפתור, זה למען דאמר שאומר מצוות צריכות כוונה. אבל לפי מי שאומר שמצוות אין צריכות כוונה, אתה אוטומטית אתה פותר. כיוון שזה נכנס בתוך המילים, זה נכנס בנוסח שעל תנובת השדה, אז גם אם אתה לא תכוון, אתה תפתור. אם אתה תעשה כוונה נגדית, שאתה מתכוון לא לפתור, זה משהו אחר. אבל אם אתה לא עושה שום כוונה, אתה אומר ברכת מעין שלוש, לא מכוון, לא כן ולא לא. אומר החיי אדם, רגע, לפי מי שאומר שמצוות אין צריכות כוונה, גם אם לא קיבלת שום דבר, אתה יצאת ידי חובה. כי אמרת אבל תנובת השדה. לפי הטענה הזאת בא מרן הרב עובדיה עליו השלום ביביע אומר חלק ה' ואומר, אם ככה, כשאתה אכלת פירות שבעת המינים ואכלת אבטיח, אכלת מילון, אכלת עגבניות, נפונים, אתה קודם כל תקדים לברך ברכת בורא נפשות על האבטיח ועל הדברים האחרים שאכלת, ואחרי זה תברך ברכת מעין שלוש, ואז ניצלת מהבעיה של תנובת השדה. כל זה הולך לשיטת מי? לשיטת החיי אדם. כך אומר החיי אדם. אבל רבותיי, הפרי מגדים חולק על זה. הפרי מגדים אומר שזה אי אפשר להגיד שאתה פותר בתנובת השדה, אתה פותר את האבטיח. למה? אומר פרי מגדים, בוא ניקח דוגמה. אדם עכשיו ישב, הוא בא מרחוב, נכנס בכנסת, יש אזכרה. אז הביאו מזונות, העץ, אדמה, שהכל. הביאו עוגות, הביאו צימוקים, הביאו בוטנים והביאו שתייה. הביאו שתייה. עכשיו בן אדם הזה נכנס, חם, כולו מזיע, כולו זה, לקחת הכל, שהכל נהיה בדברו, שתה. בא אחד אומר לו, מה, שהכל... יש סדר לברכות, מה עשית? אומר, שמע, אני באתי צמי, אני הייתי חייב שטות. אני הייתי חייב שטות. אומר, טוב, כבר ברכת שהכל? כן. שמע, אל תברך. לא על העוגה, לא על הצימוקים, לא על הבוטנים. תאכל את הכל בלי ברכה. למה? אומר, על הכל, אומר שהכל יצא. אתה כבר ברכת שהכל נהיה בדברו, יצאת ידי חובה. יצאת. ברכת שהכל נהיה בדברו, יצאת ידי חובה. אומר, רגע. למה הוא יצא ידי חובה? לא עשה כוונה נגדית, שום דבר. אתה שואל אותו, כשברכת שהכל עשית כוונה נגדית שלא לפתור את החוגות ואת הצימוקים ואת כל זה, הוא אומר, לא עשיתי שום כוונה, עשיתי כוונה להציל את עצמי, זה מה שעשיתי. הייתי צמא, באתי לשתות, עד שהגע לי את השכל עכשיו אתה, כל דבר, כיוונת, לא כיוונת, כן כיוונת, כוונה נגדית, כוונה בעדית, כוונה בטיח, לא עשיתי שום כוונות אני, מה אתה רוצה? צריך לברך, אני אברך, לא צריך לברך, אני לא אברך, תן לי לאכול. מה אתה עכשיו שגע לי את השכל? הוא לא עושה שום כוונה. אומר הפרי מגדים, רק דקה, רגע.
חכמים, מה תקנו? מה? חכמים אמרו, עוגות, מה הברכה שלהם? מזונות. צימוקים, העץ. בוטנים, האדמה, נכון? תקנו לו כל דבר את ברכתו? כן, תקנו לו כל דבר את הברכה שמיוחדת לו. עכשיו, אם אדם בא ואומר, לא, אני מברך על הכל שהכל. יצא. מה זה יצא? הוא עבר על דברי חכמים. הוא עבר על דברי החכמים. נכון. יפה מאוד. אתה עכשיו עשית פשע. חכמים אומרים לך לברך על זה מזונות, אומרים לברך על זה העץ, אתה לברך אדמה, אתה בא ואומר, שמעתי אתכם, שתקו, אני אברך שהכל. מה זה? חכמים לא תקנו לברך על זה שהכל, תקנו לו כל דבר, ברכתו הראויה לו. אדם שהוא מברך שהכל, נכון שבדיעבד הוא יצא, אבל הוא נקרא עבריין. הוא עבר על דברי חכמים. חכמים אמרו לו, לברך לכל אחד את ברכתו הראויה לו. אז עכשיו אומר הפרי מגדים, בשלמה, אם באמת אתה כבר כיוונת וברכת שהכל על הכל, יצאת. עשית לא טוב, אבל יצאת. אבל כשאתה מברך בסתם, לבוא ולהגיד, בסתם, אתה גם יצאת ידי חובה. למה? כי בסתם אנחנו אומרים מצוות הנצחות כוונה, פתרת. אומר פרי מגדים, להגיד שבסתם אתה פתרת את המזונות, העץ והאדמה בברכה שלה שהכל, זה להחזיק אותך רשע. זה להחזיק אותך רשע. כי הבן אדם הזה הוא פושע, הוא עבר על דברי חכמים. חכמים אמרו, לזה יש ברכת מזונות, לזה העץ, לזה האדמה. מה אתה בא אומר לו? לא, אתה פתרת את זה בשעה הכל. זאת אומרת שאם אתה אומר שהוא פתר בשעה הכל, הוא פושע, הוא עבר על דברי חכמים. אז אומר הפרי מגדים, לא מחזיקינן אין שברשיעה בסתמה. בסתמה לא מחזיקים לאדם להיות רשע. אז מה אתה עכשיו בא ואומר לי, הנה אני אם הייתי אומר שהכל יצאתי ידי חובה. כן, אבל אם היית מכוון, אם לא כיוונת, סתם אני לא מחזיק אותך בן אדם רשע שהולך להגיד שהכל נהיה בדברו במקום מזונות שתקנו חכמים, במקום העץ, במקום האדמה. חכמים תקנו נוסע שברך, זה מה שאתה צריך להגיד. תעשה טעות בדיעבד, אתה תצא. אבל להחזיק אותך רשע, לכתחילה להגיד שיצאת בברכה של שאלה הגונה, בברכה שלא תקנו חכמים, זה להחזיק אותך כעבריה. למה? לא מחזיקין אין שברשעה, בסתמה. כך אומר הפרי מגדים. אז לפי דברי הפרי מגדים, רבותיי, מה יוצא עכשיו? כשאדם בא וברך ברכת מעין שלוש על הענבים, ואמר על העז ופרי העז ועל תנובת השדה, אתה בא ואומר לו, פתרת את האבטיח. אומר, אבטיח? אבטיח תקנו לו חכמים בורא נפשות, לא על תנובת השדה. אומר, כן, אם היית אומר על תנובת השדה ואתה מכוון לפתור את האבטיח, היית פותר את האבטיח. אומר, אם הייתי, אבל בסתם אתה דן אותי שאני פתרתי את זה בתנובת השדה? בסתם אתה אומר שאני עברתי את דברי חכמים ובמקום לברך בורא נפשות פתרתי את זה בדבר אחר? זה להחזיק בן אדם בראשי. ככה אומר הפרי מגדים. והסכימו איתו הקף החיים, הסכים איתו הרבי ניסים חדורי, זה תלמידו של הבן שחי, הבן שחי אומר ככה, הרבי ציון אבא שאול אומר ככה, הם כולם אומרים, מה אתה סתם מחזיק בן אדם בתור רשע, להגיד שהוא עובר על דברי חכמים, שאמרו לברך על האבטיח בורא נפשות, ואתה אומר לו, ברכת בסתם מעין שלוש, יצאת ידי חובה. למה בסתם להגיד שהוא פתר את זה בתנובת השדה? חכמים תקנו לזה ברכת בורא נפשות. כך טוען הפרי מגדים, כמו שאמרנו, ואחרונים מסכימים איתו. בזמנו, שלחנו את זה לרב עובדיה, עליו השלום. אמרנו לו, הרב יביע אומר כתב, כמו שיטת החיי אדם, שלמד דעם המצוות אין צחות כוונה, שהוא יגיד על תנובת השדה, הוא יפתור. אבל הפרי מגדים טוען על זה. למה להחזיק סתם בן אדם בתור רשע, להגיד שבסתם פתרת את זה בתנובת השדה? יש לזה ברכה מיוחדת, ברכת מעין שלוש. אז הרב באמת שמע את הדברים, אחר כך הוא אמר איזה שיעור בלוויין, ובלוויין הוא אמר כמו הפרי מגדים, הוא אמר זה באמת, לא מחזיקים סתם בן אדם כרשע, זה תנובת השדה, אם אתה תכוון לפתור אתה תפתור, אבל אם לא, לא פתרת בסתם. הבנו שהרב שינה את דעתו ממה שכתב ביביע עומר, ככה היה מובן מהדברים. אחרי זה הרב עליו השלום כתב את הספר חזון עובדיה על ברכות, וחזר להעתיק את הדברים של יביע עומר, את החיי האדם, ולא הביא את הפרי מגדים, הוא חזר להעתיק את החיי האדם. אז עכשיו היה קצת בלבול, כאילו, מה בסופו של דבר באמת הרב סובר? הרי
הטענה של פרי מגדים היא טענה חזקה, אבל הרב חזר להעתיק את הדברים של רבי עומר, כמו חיי אדם, שהוא עלול לפתור את האבטיח בתנובת השדה. לכן אומר הרב, אם אכלת ענבים ואכלת אבטיח, תקדים את ברכת בורא נפשות רבות לפני שאתה מברך על המחיה, ואחר כך תברך על העץ ופרי העץ, וככה תברח מהמחלוקת. זה דעתו של מרן הרב עובדיה. הרב משה לוי עליו השלום מקשה על זה קושיה עצומה. יודע עובדיה את השאלה של הרב משה לוי? יודע או לא? שומע כעונה, בוא אני אשמיע לך. אולי כן. אולי כן. אני אגיד, ואחר כך אתה תגיד לי אם אתה לזה התכוונת או לא. בסדר? בסדר, אני אגיד. בואו נראה רבותיי, אדם אכל עוגה, בא לברך ברכה אחרונה, לא יודע מה עם שלוש בעל פה. אז הוא אומר לו, טוב, מה? כשאכלת, מה חשבת? אמר לו, יש לי ברכון, אני אברך. הוא הכניס את היד שלו בכיס, ויציאה מצורעת כשלג. אין ברכון. הוא רגע, אני בפלאפון. קח הפלאפון, נגמר לו הבטריה. הבן אדם עומד ככה. עכשיו, מה עושים? הוא אומר, שמע, עד שאני אגיע למקום שיש ברכון, יעבור שיעור עיכול. אז מה אתה עושה? הוא אומר, אני יודע לברך בורא נפשות. אני יכול לברך בורא נפשות במקום עין שלוש, הוא לא יכול. זה מחלוקת גדולה באחרונים. יש מחלוקת גדולה באחרונים. מה הדין של ברכת בורא נפשות? הקף החיים, הבן איש חי, הרב בן ציון אבא שאול, עוד הרבה אחרונים אומרים, ברכת בורא נפשות בברכה אחרונה זה כמו שהכל נהיה בדברו בברכה ראשונה. כמו שבברכה ראשונה על הכל אם אמר שהכל יצא, כך ברכה אחרונה על הכל אם אמר בורא נפשות יצא. נכון? חתילה תקנו מעין שלוש, תקנו ברכת המזון, תקנו. אבל אם אתה ברכת כבר, ברכת ברכת בורא נפשות, בורא נפשות זה כמו שהכל נהיה בדברו. על הכל אם אמר בורא נפשות יצא, ככה הם סוברים. מרן הרב עובדיה לא מסכים עם זה. יש לו תשובה ביביע עומר חלק א', שם הרב מוכיח מדברי התוספות והראש, שהם אומרים שברכת בורא נפשות לא פותר מעין שלוש. אתה התחייבת מעין שלוש, תברך מעין שלוש. אתה לא יודע, אל תברך בורא נפשות. למה? תקנו בורא נפשות לדברים שהם בורא נפשות. לא תקנו בורא נפשות כללי. מה שתקנו בורא נפשות תקנו, מה שלא תקנו לא, תקנו מעין שלוש, תברך מעין שלוש. זה, למה הדבר דומה? אדם אכל את העוגה, אומר, לא יודע לברך מעין שלוש. טוב, בורא נפשות, גם אני לא יודע. מה אתה יודע? אשר יצא. מה יצא? מה קשור לפה אשר יצא? אומר, מה? ולא לברך כלום, יותר טוב? אני אברך משהו. מה משהו? אתה מברך ברכה לבטלה? תגיד, אתה נורמלי? מה זה קשור לפה? זה לא קשור לגמרי בכלל, אל תברך, כן? אל תברך כלום. אומר הרב עובדיה, אותו דבר גם פה. חכמים, תקנו בורא נפשות לדברים שהם בורא נפשות. לא תקנו בורא נפשות לדבר שהוא מעין שלוש. אתה לא יודע לברך, אל תברך. זה דעתו של הרב, אבל זה מחלוקת. זה לא יצא מדי מחלוקת. אומר הרב עובדיה, מה יהיה אם יש איזה ברך בורא נפשות? הוא לא ידע, הוא לא בא לשאול. הוא גמר לאכול את העוגה, חיפש, לא מצא, בסוף הוא אומר, טוב, אני רואה שאין לי מה לברך, יאללה. בורא נפשות, ברוך חי העולמים, זהו. גמר, ברך בורא נפשות. לא עובר שתי דקות, חבר שלו רץ, מגיע. אומר לו, מה אתה כל כך מזיע? הוא אומר, הלכתי להביא לך ברכון. הבאתי לך ברכון, בוא, תברך בין שלוש. הוא אומר, וואה, אני כבר ברכתי בורא נפשות. אומר הרב עובדיה, אל תברך. אל תברך עכשיו מעין שלוש. עכשיו עוברים ספק ברכות להקל לכיוון ההפוך. עכשיו נחלט לספק ברכות לכיוון ההפוך. הרי לפי הפוסקים שאומרים שבורא נפשות פותר מעין שלוש, פתרת, זהו, מה עכשיו אתה רוצה לברך? רגע. אתה לא יכול לברך עכשיו את ברכת מעין שלוש. נכון שאם היית שואל אותי, אם הייתי אומר לך, אל תברך בורא נפשות במקום מעין שלוש. ואפילו אם תשאר בלי ברכה בכלל, תשאר בלי ברכה בכלל, אבל אתה לא יכול לברך בורא נפשות. אבל אם כבר אתה קפצת וברכת בורא נפשות, מה אומר הרב עובדיה? ספק ברכות הקלה, כיוון ההפוך. כי אולי הלכה כמו כל הפוסקים האלה שאמרנו, שבורא נפשות כן פותר במקום מעין שלוש. זה מחלוקת, זה לא היה תמיד מחלוקת.
ממילא, אומר הרב בדיעבד, אם בערכת הבורא נפשת, אל תחזור לברך בן שלוש. לפי המהלך הזה, מה יקרה עכשיו? אתה אומר לו, תקדים לברך על האבטיח ברכת בורא נפשות, ואחר כך תברך בן שלוש על הענבים, על העץ ועל פרי העץ. כי אם אתה תקדים על העץ ועל פרי העץ, תגיד ועל תנובת השדה, אולי אתה פתרת את האבטיח. אז לכן בואו נמצא לך פתרון. מה הפתרון? תקדים לברך קודם כל בורא נפשות על האבטיח, ואחרי זה תברך על העץ ועל פרי העץ על הענבים. שואל הרב משה לוי, אומר רגע. לפי הפוסקים שאומרים שבורא נפשות פותר מעין שלוש, כשאתה הקדמת וברכת, בורא נפשות על האבטיח, פתרת גם את הענבים. אז עכשיו יהיה לך סבל לא לברך מעין שלוש על הענבים. הסתבכת עם ספק ברכות. הוא לא כיוון על הענבים. הוא לא כיוון על הענבים. אתה צודק 100%. ולמאן דאמר שאומר מצוות אין צריכות כוונה, גם אם הוא לא כיוון הוא פתר. בסדר? הרב פה כיוון לברך במקום בורא מעין שלוש. מה? הוא כיוון לברך במקום מעין שלוש. כן. הוא לא כיוון במקום. רגע, כשאתה בירכת מעין שלוש ואמרת ועל תנובת השדה, התכוונת לומר על תנובת השדה במקום בורא נפשות על האבטיח? לא. בכל זאת מה אומר חיי אדם? סוף סוף אמרת את המילים האלה, למען אדם אמר מצוות אין צריכות כוונה, פתרת. יפה? אז אני מדבר לשיטתו. לשיטתו, כשאתה אמרת בורא נפשות, אתה פתרת את הענבים או לא? פתרת? למי שאומר שבורא נפשות עולה במקום מעין שלוש, פתרת, נכון? איך אתה יכול לברך עכשיו מעין שלוש? מה הרווחת? אתה ברחת מן הארי, פגעת בדוב. לא הרווחת כלום. נתקעת עכשיו עם הברכה לכיוון ההפוך. הכוונה נגדית, יפה. יפה, רבותיי. מצוין. אני חיכיתי שתגידו את זה. אשתא דעתיד לאחי שעשה כוונה נגדית. אז עכשיו בוא נדבר אחרת. תגיד לו אדוני, תלך לפי ההלכה, תברך קודם ברכת מעין שלוש, ואחרי זה בורא נפשות, וכשאתה אומר ועל תנובת השדה, תעשה כוונה נגדית, שאתה מתכוון לא לפתור את האבטיח. הנה, אם כבר הגעת לכוונה נגדית, תלך לפי הסדר, תברך מעין שלוש קודם, תעשה כוונה נגדית, ואחרי זה תברך ברכת בורא נפשות. מה אתה אומר על זה? בסדר? יפה מאוד. הרב עובדיה כותב ביביע עומר חלק זין שבברכה האחרונה לא מועיל כוונה נגדית. אומר הרב עובדיה בברכה האחרונה לא מועיל כוונה נגדית. וגם עכשיו תתחיל עם האנשים, תגיד להם תעשה כוונה נגדית שאתה לא פותר את זה, אתה כן פותר את זה, אתה לא פותר את ההוא. אני אומר לך, רוב האנשים יצאו מבולבלים לגמרי. אתה תשאל את הבן אדם, שמע, הנה, אכלת ענבים ואכלת אבטיח, וברכת ברכה אחרונה מעין שלוש, עשה כוונה נגדית לא לפתוח את האבטיח, אגב בורא נפשות. בסדר? כן. אתה שואל אותו, נו, עשית? כן. מה עשית? כמו שאמרת, כבוד הרב. ברכתי מעין שלוש, עשיתי כוונה נגדית לא לפתוח את הענבים, אגב ברכתי בורא נפשות, פתרתי את האבטיח והכל בסדר. מה אתה רוצה ענבים? אתה ברכת מעין שלוש לבטלה? שמה ברכת מעין שלוש? הוא אומר, אמרת לי לעשות כוונה נגדית, מה אתה רוצה עכשיו? הוא אומר, לא, אתה כוונה נגדית על האבטיח. הוא אומר, האבטיח תעזוב אותו, ממילא אני מברך על הבורא נפשות, מה הקשר של האבטיח לפה? מה אתה עושה מהאבטיח? אנשים לא בדיוק מבינים מה זה כוונה נגדית, ועל מה זה חוזר, ולמה זה בא, ולמי זה... אדם לא רוצה כוונה נגדית, בלבט אותו לגמרי. הוא יתחיל לעשות לך תסבוכות שאתה לא תחלום עליהן. מה שהוא יעשה לך, זה מבלבל את האנשים, לכן הפוסקים לא קודם יצאות כאלה לעשות כוונות נגדיות, זה מבלבל את האנשים. חוץ מזה, מה? אין בעיה, מסכים איתך, נכון, זה כתוב ביביע עומר חלק ח' סימן כ"ו, שאם אדם יש לפניו, הרב עובדיה כותב,
הרב עובדיה כותב, אם למשל עכשיו יש לפניך תפוח עץ ובננה, הבננה ספק עץ ספק אדמה, נכון? ואתה רוצה לאכול משניהם. עכשיו אתה לוקח את התפוח עץ, מברך עליו ברכת בורא פרי העץ, נכון? בורא פרי העץ. עכשיו, מה עם הבננה? מי שאומר שזה עץ? הפוסקים שאומרים שהבננה זה עץ, כשברכת על התפוח בורא פרי העץ, פתרת את הבננה. אתה לא יכול לברך עליה עכשיו. אז אומר הרב עובדיה, נכון, יש לך בעיה. אתה תעשה כוונה נגדית, שכשאתה מברך על התפוח, שאתה מתכוון לא לפתור את הבננה. לא לפתור את הבננה, ואז תוכל לברך על הבננה ברכת בורא פרי האדמה. ויותר מזה הרב אומר, אם באמת לא כיוונת, היה לפניך תפוח ובננה, וברכת על התפוח בסתם בורא פרי העץ, עכשיו הוא אומר לך, היי, עשית כוונה נגדית לא לפתור את הבננה או לא? הוא אומר, וואה, שכחתי מזה. לא עשיתי. אומר הרב עובדיה, אין. אל תברך על הבננה. תאכל אותה בלי ברכה. כי ספק, אולי הבורא פרי העץ שלך פתר את זה. רק אם אתה עושה כוונה נגדית אתה יכול לברך, אם לא אתה לא יכול לברך. אז זה תינח לגבי ברכה ראשונה, אבל בברכה האחרונה הרב עובדיה כותב ביביע עומר חלק זין שלא מועיל בכוונה נגדית, לא מועיל בכוונה נגדית. אז ממילא עכשיו מה תעשה עם זה? למה ככה? למה? מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? למה? לא למה? תפתח ביביע עומר חלק זין, תראה למה. מה? נו. נכון, מרן לא פסק ככה. מה אתה עושה בספירת העומר? תגיד מה ספק ספיקה, איזה ספק ספיקה? זה לא דומה לספירת העומר. בספירת העומר, אני אסביר לך. בספירת העומר אתה עושה ספק ספיקה, ואתה מתיר גם לברך, בגלל ששם יש עליך חזקת חיוב. אתה חייב לספור ספירת העומר. ממילא השאלה רק אם אתה חייב מהתורה או אתה חייב מדרבנן, אתה יכול לצרף את מאן דאמר שאומר שזה דאורייתא, לספק ספיקה, לעשות מזה חיוב גם לברכה. פה אין עליך חזקת חיוב. יש ספק על עצם החזקה אם בכלל ברכת מן שלוש היא דאורייתא או דרבנן. ממילא אתה לא יכול לעשות ספק ספיקה, זה לא דומה לספירת העומר. זה ביסוד שלו, לא דומה לספירת העומר. זה... יש תשובה של המכתם לדוד, רבי דוד פרדו, בסימן ג' הוא שם מסביר את הדין הזה של ספירת העומר, והוא אומר את החילוק הזה שיש הבדל אם יש לך חזקת חיוב או אין לך חזקת חיוב. פה יש שאלה על עצם החזקה שלך, אם בכלל התחייבת בברכת מעין שלוש או לא התחייבת, ואם בכלל היא דאורייתא או דרבנן. שמה אין ספק שאתה חייב בספירת העומר. מה, יש יהודי שהוא פטור מספירת העומר? אין דבר כזה. אתה יהודי, הגיע ימי הספירה, אתה חייב בספירת העומר, יש לך חזקת חיוב. ולמאן דאמר זה חיוב דאורייתא, פה אין לך חזקת חיוב, לכן אתה לא יכול לעשות ספק ספיקה עם הצירוף של אלה שאומרים שזה דאורייתא. מה גם שמרן פסק לעדיה שברכת מעין שלוש היא דרבנן, היא לא מהתורה. אז לכן הספק ספיקה פה לא יעזור, לא יעזור. הבנת? אז עכשיו יוצא שהאדם הזה נכנס לבעיה גדולה. אתה בא ואומר לו, בוא אני מצאתי לך פתרון, אם אתה רוצה לא להסתבך עם תנובת השדה, ואתה לך פתרון, תקדים לברך קודם כל בורא נפשות על האבטיח, אחרי זה תברך ברכת מעין שלוש על הענבים, וזהו, פתרת את הבעיה של תנובת השדה. אומר הרב משה לוי, מה עשית? באת מנהריה, פגעת בדוב, עכשיו נכנסת לבעיה יותר גדולה. ומה תגיד? כוונה נגדית? ממה נפשך? או שאם אתה כבר הגעת לכוונה נגדית, תעשה מלכתחילה את הכוונה הנגדית בצורה הנכונה, תקדים לברך ברכת מעין שלוש, ואחרי תעשה כוונה נגדית שאתה אומר תנובת השדה לא לפתור את האבטיח, ותברך על האבטיח בורא נפשות, או שאתה סובר שבברכה האחרונה בכלל לא מועיל כוונה נגדית. אם לא מועיל כוונה נגדית, לא פה מועיל ולא פה מועיל. בשני המקומות זה לא מועיל. כבר אחד אומר, רגע, סיבכת אותי לגמרי, יצא לי כל הטעם של הענבים וכל האבטיח, הכל הלך, עד שבחרתי אותו שיהיה אדום, הלך הטעם שלו כבר עם ה... סיבכת אותנו עכשיו. מה עושים? יש פתרון מאוד פשוט. אתה יכול להגיד לו, שמע, תאכל את הענבים, תברך עליהם על העץ ופרי העץ, תאכל את האבטיח, תברך על הבורא נפשות, לך לחיים טובים שלו. יותר פשוט שלא יאכל בכלל. זה, מה? יותר פשוט שלא יאכל. לא יאכל. לא יאכל. זה גם אתה... איזה פתרון?
הפתרון הזה לאכול זה אחר זה, זה לא פתרון, ולא לאכול בכלל זה הפתרון. אין בעיה. הוא לא אחר, אין לו שום חיוב. הוא יסתבך עם אף אחד. כי איפה שאנחנו הולכים, איפה שאנחנו הולכים, אנחנו נופלים. או נופלים עם הרב משה לוי, או נופלים עם הרב חיים, עם זה או עם זה. כל מקום יש מישהו שמתנגד, אז יש מריות. צריך לקבוע כללים, מסודרים. לא, אז מה הבעיה? תאכל, תאכל, למה לך לא לאכול? תאכל בצורה מסודרת. בצורה מסודרת? כן, תאכל קודם את הענבים, אחר כך תאכל את האבטיח. מה אתה אומר לו, פתרון זה לא לאכול בכלל? אז אחר כך באמת הוא ייפול, הוא לא יאכל, מרוב חולשה הוא ייפול. אז מדי שהוא ייפול. אבל שיאכל, תשמע, אני מסכים איתך, זה בעיה, זה בעיה רבותיי, זה לא פשוט. אוי לי מיצרי, אוי לי מיצרי, אבל השאלות הן שאלות, זה לא, אתה לא יכול להתעלם מהן. על כל פנים, כדי שבאמת לא נצא מבולבלים, בואו נסכם את הדברים לשיטתו של מרן הרב עובדיה. שיטת מרן הרב עובדיה, הסיכום של הדברים הוא כך. אתה אכלת ענבים ואכלת ירקות. אכלת מילון, אבטיח, מלפונים, עגבניות, לא יודע, אכלת. עכשיו אתה בא לברך ברכה אחרונה. ולאו דווקא ענבים, גם אם אתה אכלת עוגות, אותה הלכה. גם שמה, ברגע שתגיד את המילים ואת תנובת השדה, נכנסת לבעיה. ואותו דבר גם אם שתית יין, ואתה מברך על הגפן ובפרי הגפן, גם אתה אומר, ואת תנובת השדה. ממילא, בכל פעם שאתה אכלת מעין שלוש, לא משנה מה, יכול להיות ענבים, יכול להיות עוגות ויכול להיות גם יין, ואתה מברך את הברכה ואומר, ואת תנובת השדה, אומר הרב עובדיה, עצור. אם אתה אכלת גם ירקות, אתה יכול להיכנס פה לבעיה. למה? כי אתה עכשיו עלול לפתור את הירקות האלה בעל תנובת השדה. לכן לדעתו של מרן הרב עובדיה, אומר הרב, במקרה כזה, תקדים לברך בורא נפשות על הירקות, ואחרי זה תברך ברכת מעין שלוש, בזה יצאת מהמחלוקת. יש את השאלה שהרב משה לוי שואל, שאלה, בסדר, שאלה, שאלה, זה לא כזה נורא. מה, מה, מה? ואם גם שתיתי, אז אני לא רוצה להתחיל על הסוף שתי הרבה. מה שתית? מה? לא, התחלתי בחרת כל הרבים. שתיתי, מה אם אני צמא או שער משקים? שתית שער משקים. שער משקים. יפה. אז אכלת, מה אכלת? עוגות, ענבים, מה אכלת? אכלתי ענבים. כן. מילון, ושתיתי שתייה. מצוין. אכלת ענבים, אכלת מילון. ואכלת ושתית שתייה, שחייב עליה בורא נפשות. אז במקרה כזה אתה מסודר. תברך קודם כל מעין שלוש, שיהיה ברכה חשובה. ואחרי זה תברך בורא נפשות, ומה נפשך אתה מסודר? או שפתרת את המילון בבורא נפשות של השתייה, או שאמרת על תנובת השדה, פתרת את המילון. איך שלא יהיה, לא נהנת מהעולם הזה בלי ברכה. כי על הדברים שהם מעין שלוש, ברכת מעין שלוש, על הבורא נפשות, ביחד הבורא נפשות, והבורא נפשות שלך הוא מצוין. למה? כי ממה נפשך אתה צריך בורא נפשות על השתייה? ואין איזה צד לומר שבגלל שאמרת על תנובת השדה, השתייה תיפטר. היא לא תיפטר. אלא אם כן שתית יין, זה משהו אחר. אבל אם רק אכלת פירות שבעת המינים, או אכלת עוגות שמרקתם על המחיבה על הכלכלה, שמה אתה מסודר, אין לכן עמי. אז אולי זה גם עצה טובה, שתשתה דבר שהוא ברכתו בורא נפשות, פשוט לכולי עלמה, ואין צד שהוא ייפטר בתנובת השדה, ואז תיפטר. אבל אני אשאל אותך שאלה, נראה מה תענה על זה. אם אדם הוא אכל ענבים, אכל ענבים, ואכל מלון, וגם אכל ביצה, עכשיו שואל אותך מה לעשות ברכה האחרונה, מה אתה אומר לו? מה, מה, תגיד, תגיד, אל תגיד לי אותו הדין, אמרתי 3,000 הלכות, עכשיו לאיזה אותו דין אתה מדבר? יברך על העץ ועל פרי העץ, ואחר כך נפשות, למה? כי זה לא עכשיו בכלל בגלל השדה. רגע, אבל הביצים זה של תנובה. מה? והתנובת השדה, לא אמרת? והתנובת השדה, לא אמרת? הוא אמר תנובה. מה אתה אומר רבי דוד? השדה. אה? בואי נפשות, יברך בואי נפשות? מתי? לפני המעין שלוש או אחרי? מעין שלוש, בואי נפשות, לפתוח גם את המילון. קודם מעין שלוש ואחר כך בואי נפשות, נכון? אפילו שהביצים מתנובה. זה לא תנובת השדה, תנובת השדה זה רק גידולים שגדלים, נכון? אבל לא, זה ביצים אין בעיה, נכון? אז זה יברך ברכת
בין שלוש ואחר כך בורא נפשות. למה? כי יש לו פה בורא נפשות ממה נפשך, שאין צד לומר שיד נובת השדה יפתור. תראו רבותיי, תראו כמה אדם צריך להיות זהיר. רבותיי, זה לא פשוט. הגמרא אומרת מן דברי למהווה חסידה להיזהר במילה דברכות. אתה אומר לאנשים לומדים הלכות ברכות, אומר כבוד הרב, כמה הלכות ברכות יש? די, נו, באמת, מה זה כל כך הלכות ברכות? מה הסיפור פה? בורא מן המזונות, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכהן היה בדברו. זהו, מה, בסוף ברכה האחרונה, ברכת המזון זה על הלחם, עין שלוש, שבעת המינים, בורא נפשות. יאללה, מה אתה עושה מזה סיפור? לומדים הלכות ברכות. מה יש ללמוד הלכות ברכות? זה בור בעם הארץ מדורי תלמוד רבנן זה. כשאתה מעמיק, אתה רואה שיש בזה המון הלכות, רבותיי. זה לא פשוט בכלל. יש המון מה לראות, אבל מה, לא רק ללמוד. צריך ליישם איזה הלכה למעשה. כמו שאמרתי, אתה בא לאכול כמה סוגים של דברים, שים לב מה אתה אוכל, שים לב מה החיוב של הברכה, האם זה יכול להיכלל בתוך הברכה הקודמת או לא, ולראות לפי הסדר איזה סדר של ברכות לעשות, כדי לא להיכנס חס ושלום לחשש אפילו כל דהו של צד של חס ושלום של איזה ברכה לבטלה חלילה וחס. יש, אני לא יודע, אז אני לא אברך, וזה לא, אם אתה לא יודע, ברכות של מדי רבנן, אם אתה לא יודע, אני לא יודע, רבנו, אם תגיד לי לא יודע פעם אחת או תגיד לא יודע 10 פעמים, זה אותו לא יודע. זה לא יהיה יותר לא יודע. אז אם אתה לא יודע, תלך לרבי ניסים. רבי ניסים אמר שמי שלא יודע, לא אוכל. לא אוכל. אתה לא יכול לאכול ולהגיד אני לא יודע. כבודו, לא יהיה רבי ניסים. אז כבודו אומר לך, כמו שהגמרא אומרת, הגמרא אומרת, שאלך אצל חכם וילמדנו. אדם לא יכול להישאר לא יודע ולהמשיך לאכול ולהגיד ספק ברכות להקל, ספק ברכות להקל. אם תיקלע למצב, בסדר, אין בעיה. אם תיקלע למצב שאתה לא יודע, הנה חנמי, ספק ברכות להקל. אבל לפי העיניים שלך לא נראה לי שאתה לא יודע. אתה בלי עין הרע. כשאתה רוצה לדעת, אתה יודע מצוין. כשאתה רוצה לא לדעת, אתה יודע לא לדעת. בסדר, אני מסכים איתך. נקלע למצב שהוא לא יודע, ספק ברכות להקל. אבל הגמרא אומרת, ילך אצל חכם וילמדנו לפני כן. כן, מה אומר? אני יודע שלא, אני שואל בכל זאת. כן. אי אפשר להוריד את המשפט הזה ועל תנובות הסדנים? זה כבר משהו חדש. קודם כל, מזה שהיביע עומר דן בזה והוא כתב מה לעשות, רואים שהפתרון שלך הוא לא פתרון. ודבר שני, אנחנו לא יכולים לשנות את הנוסח שחכמים תקנו. מה? כל דבר שיערך לך איזה שאלה ובעיה בהלכה, בא ואומר, אתה יודע מה? תוריד את זה, זה עושה בעיות. תוריד את זה וגמרנו. אנחנו לא יכולים. כן, נכון? אז אנחנו צריכים להתמודד עם הבעיות, אבל לא למחוק את זה ולהוריד. אבל בגלל שאם אתה אוכל על המחיה, אתה מוסיף על המחיה, הוספת זה על הגפן, מוציא על זה, לא אחת תנובה, אני מוריד. יפה, אבל כן, בנוסח הזה של על תנובת השדה, לא ראינו שנגעו בו, כלומר הוא לא משתנה. זה לא טעות דפוס שזה סתם בחזק? לא, הוא לא משתנה, זה נוסח קבוע, חייבים לומר אותו. איך נסתדר איתו? זה מה שלמדנו, אבל אי אפשר לבוא להגיד, שמע, זה מפריע לי, בוא נוריד את זה וגמרנו. זה לא שייך. לא שייך. מה אומר? שאמרנו מקודם, ששתה יין וקולה. כן. אז אם זה מה שרציתי להגיד, שיהיה משקיעים להיו לפה, הכל עליה לפניו. כן. כמו שזה לא פתר ברכה ראשונה, אז כאילו לא פתר ברכה אחרונה. אתה עושה עדכון למה שאמרת? כן. אתה מעדכן? כן. בסדר, בלי נדר אנחנו נדבר על זה בפני עצמו, זה צריך, זה נושא בפני עצמו, נדבר עליו. אני רק העליתי כמה שאלות, ככה שנדע, רבותיי, זה לא פשוט, ממש לא פשוט, בפרט עכשיו בעונה הזאת שהגיעו כבר לארץ ענבים וכל מיני פירות של שבעת המינים, וברוך השם, שתבח שמו, יש לנו גם אפרסקים ונקטרינות ושזיפים ומשמשים ועוד כל מיני סוגים של פירות, תאכלו, לא אומר לו לאכול, אבל ללמוד את הברכות. כשאדם מתרגל, רבותיי, זה נהיה קל. בהתחלה זה נשמע קשה, ואז כמו שישו אומרים, סיבכת אותנו עכשיו, כל פעם שאני בא לאכול, צריך את חשבון, מה להקדים, מה לאכול, מה לזה, זה לא כזה מסובך. למדנו את ההלכות, תאכל כמה שאתה רוצה לאכול, תהיה מחושבן כמה אכלת ומה אכלת, איזה ברכות אתה מתחייב,
מה להקדים לפני מה, ותברך כמו שצריך. אז לא אמרנו לא לאכול, אבל מצד שני, להיות מחושבנים באכילה שלנו. רבותיי, אני רק רוצה עוד משפט אחד. בשיעורים הקודמים, דיברנו פה לגבי הכולל שלנו בירושלים, שיש לנו כולל, ברוך השם, של 30 אברכים שלומדים דיינות. ברוך השם, הכולל כבר קיים 10 שנים, לומדים יפה, עושים את המבחנים, הגיעו עכשיו לחלק הקשה יותר של חושב משפט, וגם בזה מתקדמים בצורה יפה ולומדים. הציבור, ברוך השם, משתתף, עזר, ביקשנו בסך הכל הוראת קבע של 32 שקל לחודש. זה לא כזה סוף העולם, זה כמעט שקל ליום, כמעט שקל ליום. אם תעשו חשבון, רבותיי, הרבה דברים היום שלנו שמתמספסים לנו בין הידיים עולים יותר משקל. אז שקל ביום זה לא כזה קשה. חלק גדול מהציבור, ברוך השם, נהנה ונרתם, ואנחנו מחזיקים לכם תודה, והזכות של התורה תגן עליכם. היו גם כאלה שפנו מההפצה של השיעור וביקשו לדעת איך אפשר לפנות כדי להיות גם כן שותפים לתורה. אז אני אתן את המספר של הטלפון של המזכיר של אלה שרוצים להיות שותפים, זה 052-728-22, 052-700-2822. מי שרוצה להיות שותף לזה, אז בבקשה תזכו למצוות, שזכות התורה תגן עליכם, אלף המגן, אמן ואמן. רבי חנניה